סיכום. סיכום לשיעור 2, עמוד רשות א' עד רשות ב', למד רשות א' וחצי מרשות ב'. חזרנו קצת על מה שלמדנו בשיעור הראשון של חלק ד', בעמודים רשת ורשיות. למדנו אופן כללי שכל מה שמדובר על אק והצילות, אין לנו באמת תפיסה בהם, אלא הם כדי משל ודמיון. וכל מה שאנחנו לומדים עליהם, זה רק כי הם שורשים. למה צריך שניים? עולם אדם הקדמון נקרא שורש דשורש, עולם הצילות נקרא שורש, ועולמות בריאה, יצירה ועשייה, הם מה שיצא מהכוח אל הפועל. אז למה צריך לדבר על השורשים? כי בהם יש את ההבנה יותר עמוקה, כמו שמבינים את הסיבות לתוצאה ולא רק מסתכלים על התוצאה. אבל עיקר הלימוד שלנו כדי להבין מה יש בתוצאה יהיה מעולם הצילות. אבל כדי להבין את עולם הצילות, אז לומדים גם את השורש להצילות, שזה עולם אדם קדמון. אז זו הסיבה שלומדים את עולם אדם קדמון. גם אמרנו שזה כמו רעיון, סרטוט והמבנה. הרעיון זה כנגד עולם אדם קדמון, הסרטוט זה כנגד עולם הצילות, והמבנה הוא כנגד עולמות בריאה, יצירה ועשייה. עוד למדנו בשיעור הקודם, שיש להבדיל תמיד באופן ברור באיזה מסגרת מדברים, ובעיקר, האם מדברים על אורות המלובשים בכלים, או שמדובר על הכלים עצמם. שכלים זה הרצונות, ההשתוקקויות, ואורות המלובשים בכלים זה עולם הרגשות או עולם הידיעות, שגם ידיעה זה סוג של הרגשה במוח, לעומת הרגשה בלב, שזה יותר תענוג. אז כל עולם הרגשות שלנו, ההתפעלויות שלנו, זה התלבשות אורות בכלים. באופן רגיל נקרא להם אורות, אבל לזכור, לא מדברים על אורות לבד. אור המתלבש בכלי, אנחנו קוראים לו אור. אז הוא אומר, תמיד תראה ממה מדברים, מאורות או מכלים. עד כאן למדנו בשיעור הקודם. בשיעור הזה, הוא בא ונותן לנו איזשהו מבט על ההבדל בין עולם אדם קדמון לעולם אצילות. מה ההבדל? אומר שכמו שכתוב ביעקב, הנה העתודים העולים על הצאן, עקודים נקודים וברודים. אז הוא אומר, כנגד עקודים נקודים וברודים יש ג' עולמות, זה מרמז על ג' עולמות בעולמות העליונים. עקודים זה כנגד עולם אדם קדמון, נקודים זה כנגד עולם הנקודים שנשבר, וברודים זה כנגד עולם אצילות. זה ג' עולמות. מה ההבדל בין ג' עולמות האלה, ומה המיוחד שאנחנו לומדים רק בעולם אדם קדמון? עולם אדם קדמון נקרא עולם העקודים. מדוע הוא נקרא כך? כי יש רק כלי אחד. הכל עקוד קשור בכלי אחד. מה זה הכלי אחד הזה? המטרה. יש מטרה, אני הולך רק למטרה. מהי המטרה? מה שטבעו בי, שאני רוצה לקבל, יש לי חשק, אני רוצה להיות מאושר, זה מה שמעניין אותי. אני רוצה להיות מאושר, כל האמצעים לאושר לא מעניינים אותי. רק זה מתחשק לי, אני רוצה את החשק שלי. זה נקרא מידת הדין, כי זה רצון לקבל, זה דין. אז כל עולם אדם קדמון נקרא שהמלכות הכלי היא מידת הדין. תשאלו, אבל הרי יש שם רצון לקבל בעמנת להשפיע, למה אתה אומר לי מידת הדין? זה היה אפשר לעשות רק בתת ראשונות, במלכות לא השתמשנו. שמנו אותה למטה, מטבור ולמטה, לא קיבלנו בה בעמנת להשפיע. קיבלנו רק בתת ראשונות. אז אי אפשר באמת היה להשתמש בכלי הזה שהבורא ברא בעצם הכלי שנקרא מלכות. השתמשנו רק בתת ראשונות. אבל למרות זאת, עולם העקודים מאוד מאוד חשוב. למה? כי הוא מהווה שורש שדרכו אני אלמד הרבה מאוד דברים, כי כפי שקרה בשורש, ככה יקרה אחר כך.
כי אין לך כל עשב ועשב מלמטה, שאין מלאך ומונה עליו מלמעלה ושומר אותו, הוא מכיר אותו ואומר לו גדל, זאת אומרת שהכל מונח בשורשים. אז למה לי ללמוד בשורשים? אני אלמד בפעולות בחוץ. בחוץ יש עוד דברים שמסתירים לך את האמת. ככל שאתה חודר למקום יותר פנימי, אתה רואה יותר טוב את האמת, אם אתה מסוגל לראות שם. אז הוא אומר, בגלל זה אנחנו לומדים את עולם הקודים. אוקיי, הבנתי מה זה הקודים. הכל הקוד בכלי אחד. מה זה עולם הברודים ועולם הנקודים? אומר, עולם הנקודים זה עולם שיצא בג' קווים, אבל הוא היה מחולק. בכל עולם יש ראש וגוף. אז יצאו ג' עולמות. העולם הראשון יצא עולם העקודים. כלי אחד, דין. עולם הנקודים הוא התחלק. ראש וגוף. בראש יש ג' קווים. הגוף הוא מידת הדין. זה גרם גם, הוא נקרא גם עולם השבירה. לכן לא כל כך מדברים ממנו בהמשך, אלא אומרים עולם אדם קדמון, אצילות בריאה, יצירה ועשייה. אבל נלמד אותו בפירוט בחלק זין. גם בחלק ועבב זין. לאחר מכן, הקודים נקודים הוא ברודים, שזה עולם אצילות. שאלו נאמר, בו הוא עד. עולם אצילות, הראש הוא בג' קווים, וגם הגוף הוא גם בג' קווים. שזה נקרא גם עולם התיקון. אז אנחנו רואים עקודים, נקודים וברודים. מה זה, אנחנו מבינים שאם כך בעולם הנקודים ועולם הברודים יצא ג' קווים. וזה נקרא כלי אחד, שזה נקרא גם קו אחד. אומר רע שאין העולם יכול להתקיים. שהמלכות, הכלי האחד שפה היא מידת דין, אז אי אפשר להתקיים בה. מה עשה? שיתף מידת הרחמים בדין. מה הוא עשה? הוא לקח את הכלי הזה שנקרא מלכות, ושיתף אותה עם כל אחד מהספירות האחרות. זאת אומרת, הוא נתן לכל אחד מהם חיסרון, כלי, שבכל אחד מהם מידה של דין. וכתוצאה מזה, נהיו לנו 10 כלים, ו10 אורות כנגד 10 כלים. ונהיה לנו ימין, שמאל ואמצע, שהם נקראים חסד, דין ורחמים. מה זה ימין, שמאל ואמצע? מה זה ג' קווים? ג' קווים, נלמד אותם בפירוט בהמשך, אבל רק להתאים, זה נקרא חסד, דין ורחמים. על פי הבעל שם טוב, העבודה זה נקרא הכנעה, הבדלה והמתקה. הכנעה זה התבטלות גמורה. הבדלה זה לראות את הפרטים, זה מידת הדין שמחלקת. והחיבור ביניהם זה נקרא המתקה. זאת הדרך שלנו גם לעבוד. אז בעולם הברודים ככה זה קרה. אומר רק שתדע לך שהשורש למציאות של ימין, שמאל ואמצע, אמונה, דין ורחמים, היה כבר בנקודות דסאג, סליחה, כבר בנקודות שיצאו בכל אחד מהפרצופים בעולם אדם קדמון, אבל רק כשורש, שיצאו נקודות ולכאורה עשו כלים. אבל למה אני לומד את זה שם? כי זה קיים גם בשורש. אז בעצם מה שהוא בא לומר לנו כאן, תלמדו על עולם הקודים ונראה בהם הרבה פרטים. אבל העולם לא יכול להתקיים במידת הדין, כי מידת הדין רק רצון לקבל. אז היה צריך להערב את מידת הרחמים במידת הדין, כדי שהעולם יוכל להתקיים. אז למה בכלל עשית את מידת הדין? תעשה ישר ג' קווים.
מה זה רעה שאין העולם יכול להתקיים? מה, הקדוש ברוך הוא התבלבל? לא, הוא לא התבלבל, אלא מה קרה? הוא אומר, חייב לתת קודם שיהיה בריאה. אחר כך הבריאה צריכה לבוא לקראת הבורא ולהגיד, אני מעוניינת. קודם כל צריך לתת עצמאות לנברא, כדי שיהיה מי שאוהב. לכן, קודם יש מידת הרצון לקבל, מידת הדין, ואחר כך, רע שאין העולם יכול להתקיים במידת הדין, אז שיתף את מידת הרחמים למידת הדין. שכל אחד מהמידות האלה יוכלו לקבל. זאת אומרת, קרה פה שני דברים. גם, כל אחד ממידות הרחמים מהתת ראשונות שהם השפעה, קיבלו רצון לקבל, אבל גם כתוצאה מזה המלכות, קיבלה רצון להשפיע. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, עולם אדם קדמון, שנקרא עולם הקודים, הוא שורש דה שורש, עולם האצילות, שנקרא גם עולם התיקון, הוא בחינת שורש, עולמות בריאה, יצירה ועשייה, הם היציאה מהכוח אל הפועל. נקודה שנייה. יש לזכור תמיד ולבדוק האם מדברים מאורות המתלבשים בכלים או רק מהכלים. ההבחנה חשובה כי ישנם סדרים הפוכים בין אורות לכלים. נקודה שלישית. השורשים של עולמות בריאה, יצירה ועשייה נקראים עקודים, נקודים וברודים, שהם בהתאמה כנגד עולם אדם קדמון, עולם הנקודים ועולם הצילות. נקודה הבאה. עולם העקודים נקרא כך משום שעקוד הוא נקרא קשור, שכל הרצונות קשורים בכלי אחד. וזה נקרא גם קו אחד, שבעולם זה הכלי, דהיינו המלכות, היא במידת הדין. ולכן אי אפשר היה לקבל באור בכלל. וכל האור שהתקבל בעולם העקודים היה רק בתת ראשונות. נקודה הבאה. עולם הניקודים יצא כך שבראש יש ג' קווים והגוף שהוא הזין תחתונות הוא במידת הדין. עולם זה נקרא גם עולם השבירה. נקודה הבאה, עולם הוורודים, שנקרא גם עולם הצילות, גם ראשו בג' קווים וגם גופו בג' קווים. והוא נקרא גם עולם התיקון. בו יש 10 כלים ו10 אורות כראוי. והם הנקראים 10 ספירות כהלכתן. נקודה הבאה. בתחילה עלה במחשבה לברוא עולם במידת הדין, דהיינו בהשתוקקות העצמית לכלי אחד. ראה שאין העולם מתקיים, כי לא ניתן לקבל אור במלכות שהיא מידת הדין. לכן הקדים מידת הרחמים ועשה אותה לסיבה לקבלת האור. ובזה
מתאפשר לקבל אור גם במלכות, שהיא מטרת הבריאה. נקודה הבאה, בעולם העקודים יש שורש לג' קווים ולעשרה כלים, שהם הנקודות שיצאו בכל פרצוף. עד כאן היום, תודה רבה.